טוב, אז היי חבר'ה, היום אני אראה לכם איך לראות כמו בן אדם בזמן הבידוד המסריח הזה. ליטל דיסקליימר, יכול להיות שאני עדיין אהיה מכוערת אחרי השינוי, אבל לא נורא, בוא נהיה עדינים, כן? פשוט תתחיל לי מפגרת. מה שאני אצטרך לשינוי הזה זה תיק איפור מפוצץ ממש, שלא הורדתי ממנו שערות, סיכה, בואו נתחיל עם החר הזה, ומחליק, ברור. אין, רואים שאני פשוט מעולה בחר הזה. לשחרר את הווילד ברד שלנו. זה אומר שהשיער שלי נראה ככה, ומאוד קשה לי עם זה. נכון, יש כאלה שחשבו שזה יפה. אני לא. וכמו חר הקטן על הראש, אני אגלגל אותה ואתפוס. אני אחלק את השיער לשניים. זה כואב. בשלב הבא תביני שהיה חושך כל הסרטון, אז תדליקי אור טוב. מה שאני עושה זה שאני פשוט לוקחת את זה ומכניסה את זה לתוך הפרצוף. פשוט לקחת קצבה קטנה של שיער, ככה. זה לעצלנים, אני פשוט לא אכפת לי. מה שאני עושה זה אני בעצם מחליקה, ובסוף אני נותנת טוויסט כזה פנימי. לא התאמצתי, אבל התאמצתי רצח ויוצא לי עדים בחדר, ואני בחיים לא אזיז את הריח המסריח הזה. בדיוק ככה. בצד השני, same shit. עכשיו, מה הבעיה בצד השני? שכשאני ככה למצלמה, כולם רואים את האף היהודי שלי, וזה מטריד אותי. ושרפנו לגמרי את צד ימין של הראש שלי. מוש. אתם רואים, לאט לאט אתם מתחילים להתהוות לבן אדם עם שיער נורמלי. בשלב הבא אנחנו ניקח את שארית הפלטה של השיער ופשוט לוקחת את המחליק. אתם רוצים ברק בשיער כמו זה? אל תתקלחו כמה ימים. עזבו ימים. מי מריח ורואה אתכם? אל תתקלחו כמה חודשים. טק. בום. קולטים את החיור? יפה. אנחנו נראים ככה. שזה עדיין לא מציל את המצב של החיור, אבל זו התקדמות. עכשיו בואו נלך לשלב של האיפור. טוב. עכשיו אני לוקחת מייקאפ, שזה בעצם הצלה לאנושות. עכשיו מאוד שתהיה קשת או משהו, אני מפגרת, אז יש לי אוזניות. ממש ככה לאט לאט, תוך כדי שאתם שונאים את הקיום שלכם, פשוט תופכים ככה. ובגלל שהפרצוף שלי נראה כאילו אני ניצולת שואה, אז אני לא צריכה להרזות אותו יותר, אני רק צריכה לפסל טיפה. כי וואלה, אני לא סימטרית ואני נראית כמו... למה אני בכלל מסבירה, אתם רואים את הקהל הזה? נפלא, אני נראית כאילו יש לי קביעה דרגה 10. וואו. בשלב הבא, אחרי שאתם נראים כאילו ניסיתם להציל את עצמכם ואתם עדיין דומים לתפוז, אתם תשימו אייליינר. יופי, עכשיו אתם לא רק כתומים אלא גם מפחידים מלא שחור בעיניים. אז זהו חבר'ה, מקווה שאהבתם את הסרטון, אני נורא סבלתי ממנו, ובאופן שלי אין לי מושג איך אני עכשיו יוריד את כל החרא הזה. אז בהצלחה לכולם.